השיר 100 שירים נחלת העשירים, מתוך הספר על מפתן אינסוף הזמן, שראה אור בהוצאת רימונים בשנת 2024. 100 שירים נחלת העשירים. ספר שכולל 100 שירים? איפה הם בכלל המשוררים? הרי כיום, בלשון העם, ממטר אותם לא סופרים. וגם הסופרים, המחברים, ויתר המדברים והמחרקרים בדבר זכויות יוצרים, לרוב נאלצים לממן במו כספם את הפרסום של מה שכתבו. אחת היא אם זו שירה או ספם. כדי להקהות את עוקצה של השירה, השיטה הנוכחית חיברה גמרא. למה לי קרא? גמרא גמירי לה. אכן, נזיר, נזיר, ולא ראש עיר. עקרונית, זהו סוף השיר. אבל בספר שיריך הזה יש רק 99 שירים, לא? שקר וכזב הם בני אם ואב. אך בני אב ואב הם נער אכזב. ובנות אם ואם, אללה ירחם. עקרונית, כבר מזמן חדלתי לספור. תפקידי אינו להוציא לאור, אלא להתריע מפני החושך, בעת שאינה חפצה עוד בהרחבת אופקים, כי אם בבניית מעקים לטובת המקים. לא עוד רק במעמקים, עכשיו גם בראש חוצות. בעולם שנבנה כעת, עבד הכלח על העט. טוב להם עם חוכמת הטלפונים. נעים להם להסתבך ברשת חברתית. קל בהרבה להקליט, לצלם ולהחליף צבעים כמו זיקית. והכל כבר פשוט לאין ארוך, ומסובך יותר מברוך. בעתיד, גם ברכב משלכם, יישמע קולכם לאוזני זולתכם, ולא רק מפני בגדיכם לא תוכלו להסתיר עוד את עליבות עירומכם. ובתקופה שאדם לא יגרוב בגרב או יחלוץ נעל, בלי שהדבר יוודע, תמיד כביכול לטובת בטיחותו, אעשה סוף סוף שלום מלמעלה או מלמטה, הסיפור כך או כך יימשך, ובניגוד למרצע בשק, למלל החמקמק ולשירות הדוב, אהבת חיי, ליליקה, שלעולם לא אחדל לאהוב, תמידית, כאוב קרוב, תתקרב ותתרום, ותוסיף לעשות כמותנו, כדרכה. לילה טוב.